בתוך כך בא נשר גדול ודפק על המגדל. אז כפי שאמרנו, מגדל פירושו שכל גדול, ההר גדול, הר זה שכל, מגדל זה שכל. אז בא נשר גדול, גם נשר זה סוג של שכל, נשר אדם מוחה, הנשר זה המוח, בא שכל מאוד גדול, שלצורך העניין הנשר הגדול, פה באנלוגיה אלינו זה בעצם נקרא עתיק הסתימה. עתיק הסתימה הכוונה אלוהים מלפני בריאת העולם, זה נקרא עתיק הסתימה, יש עריך אנפין, ויש עתיק הסתימה, ועתיק הסתימה הכוונה מה שנמצא מעל הזמן ומעל המקום. בא נשר גדול ודפק על המגדל ואמר להם, חידלו עוד מלהיות עניים, תפסיקו להיות עניים, שובו אל האוצרות שלכם והיו משתמשים באוצרות שלכם, שזה בעצם הבחינה של שילום השכר. שילום השכר, קבלת השכר, שכל אחד ואחד מקבל שכר לפי מה שהוא יתאמץ. שמה זה אומר בפועל? הכוונה היא שכל אחד ואחד מרגיש טוב לפי רמת האחדות שלו עם הבורא. זה הכוונה שילום השכר. ואמר להם שיצאו מן המגדל כדרך זקנותם. אמר להם, טוב, עכשיו תצאו אחד אחד החוצה כדרך הזקנות שלכם, שכל מי שזקן יותר יצא תחילה, מי שיותר זקן שיצא ראשון. והוציא את כולם מן המגדל, והוציא תחילה את התינוק הנ"ל. את מי הוא הוציא ראשון? הוא לא הוציא ראשון את ההוא שחשבו שהוא הכי מבוגר, אלא הוא הוציא ראשון את ההוא שהוא באמת היה הכי זקן. מי היה הכי זקן? ההוא שהוא היה הכי צעיר, הקבצן העיוור, שהוא חי חיים ארוכים, ארוכים, ארוכים. הוא היה בעצם הכי זקן. ולמה הוא חי חיים ארוכים? מה גרם? למה איך זה שהוא חי חיים ארוכים יותר מכולם? כי הוא זכר ולא כלום. ואני זוכר ולא כלום. אני זוכר, אני מחובר ללא כלום. אני מחובר למה שהיה לפני כל מה שהיה. כאשר האדם מחובר לאחדות של המציאות, לחוסר הגדרה של המציאות, אלוהים פירושו החוסר הגדרה. זה נקרא אלוהים. למרות שצריך לזכור שגם כאשר אנחנו מגדירים אותו, שגם כאשר אנחנו אומרים שהוא חוסר הגדרה, זה גם כן הגדרה. גם לומר על אלוהים שהוא חוסר הגדרה, זה גם כן נקרא הגדרה. אבל אף על פי כן, ביחס אלינו שאנחנו צמצומים ונפרדות, אז אם תיקח את כל המקומות ותחבר אותם למקום אחד, ותיקח את כל הזמנים ותחבר אותם לזמן אחד, ועכשיו תיקח את אותו נקודה של זמן שיש בה את כל הזמנים, ואת אותו נקודה של מקום שיש בה את כל הנקודות, ותחבר אותם לישות אחת, מה קיבלנו? קיבלנו ישות חסרת כל הגדרה, ישות שאפילו הגדרת זמן ומקום אין שם. זה נקרא אני זוכר ולא כלום. הלא כלום פירושו הכל. אם תיקח את כל המקומות, את כל המקומות שטעמים, שהיו, שיהיו, התיאורטיים, כל המקומות, כל היקומים הקבילים, קח את הכל, קח את כל הזמנים, את כל האירועים שהיה מביא, קח את הכל, תדחס את הכל לנקודה אחת, שבה המקום והזמן יהיו ישות אחת, מה תקבל? תקבל שום דבר, תקבל כלום, תקבל ולא כלום. ובאותו הקשר מסופר שאחרי הסיפור הזה, רבי נחמן פגש את רבי נתן, התלמיד שלו, אמר לו, איך אתה רואה אותי? מה אתה חושב עליי? אז הוא אמר לו, רבי נתן אמר לו, אני חושב שאתה ולא כלום, אני חושב שאתה כלום. אז רבי נחמן אמר לו, לא רק אני כלום, גם אתה כלום. מה זאת אומרת? זאת אומרת שרבי נחמן בעצם בא להגיד לו, תבין, בן אדם שמבין שהוא כלום, הוא זאת אומרת שהוא חושב שגם אתה כלום. כי להבין שאתה כלום, מה שהסברתי, להבין שאתה, להיכלל במחויב המציאות, פירושו להבין שהכל זה מחויב המציאות. רק אם אתה מבין שהכל טוב, רק אז אתה מבין שגם אתה טוב. אתה לא יכול להגיד, אני צדיק אמיתי, אבל כולם רשעים. אין דבר כזה. כי צדיק אמיתי זה רק אלוהים, ורק אם אתה מתבטא לאלוהים, ומאיך אתה מתבטא לאלוהים? רק אם אתה מבין שהכל אחד, ואם הכל אחד, אז כולם מבוטלים לאלוהים, אז כולם צדיקים לצורך העניין. לכן, אלה שאומרים שהם צדיקים ושאחרים רשעים, הם משקרים. למה הם משקרים? כי הם עדיין בנפרדות, כי כדי להיות צדיק אמיתי אתה חייב להיות מבוטל אין סוף. ולהיות מבוטל אין סוף זה על ידי שאתה מבין את מה שהיה לפני שהיית. אבל מה שהיה לפני שהיית, הוא גם היה לפני מה שלא אתה. זאת אומרת, אם אתה מחובר לעצמך דרך מה שהיה לפני האני, אז גם את חברך שהוא לא אני, אתה אמור לחוות אותו לפי מה שהיה לפני הלא אני. וזה אחד. לפני האני, אז זה אחד עם הלא אני. בשורה התחתונה, זה מדובר כמובן על ה...
על השכל של האחדות, העניין הזה. והזקן הגדול הוציא באחרונה, כי כל מי שהיה עניק יותר, היה הזקן יותר קנן, והזקן שבהם היה עניק יותר מכולם. קיצור, היה שם את הנושא ההפוך, ואמר להם, הנשר הגדול אמר לאותם זקנים, אמר להם, אני אפרש לכם את המעשיות שסיפרו כל הנה, אני עכשיו ניתן לכם את הפירוש, זאת אומרת, השכל אומר, עכשיו אני אפתן לכם את הפירוש. בדרך אגב, הנשר היה זקן בדיוק כמו הינוקה, כי הם חיו אותו דבר, שזה נקרא המקיפים דעתי כסתימה, השכל שיש מעין הזמן. כי זה שסיפר שהוא זוכר שחתכו את התפוח מן הענף, היינו שהוא זוכר שחתכו את הבורו, היינו שגם את המעשה הזאת שנעשה תכף בית ההולדה, גם את זה הוא זוכר. והשני שזוכר בשעה שהנר דולק, הוא זוכר שהיה בעיבור, שהנר דולק על ראשו, וזה שאמר שזוכר בעת שהתחיל לקום הפרי, היינו שזוכר שהתחיל להתרקם הגוף, היינו בעת יצירת הוולד, וזה שזוכר שהוא מולכים את הדרך לנטוע את הפרי, היינו שזוכר שנמשיכה הטיפה, ואין שזוכר את החכמים שמוצאים את הדרין, היינו שזוכר שהטיפה עדיין במוח, כמוכן מוצאים את הטיפה. וזה שזוכר, ושימו לב שעד כאן בעצם מדובר על זיכרונות שהם גופניים, זאת אומרת כל אחד ואחד זכר את עצמו, חווה את עצמו כגוף. כולם חוו את עצמם כגוף. וזה שזוכר את הטעם, היינו הנפש, זאת אומרת שהאדם חווה את עצמו כנפש. וזה שזוכר את הריח, היינו הרוח, שחווה את עצמו, יש נפש רוח נשמה, הוא חווה את עצמו כרוח. וזה שזוכר את המראה, היינו הנשמה. ושימו לב שרבי נחמן לא מזכיר פה את החיה היחידה, ובכמה מקומות לדבר, דע כי יש אור שהוא מעל נפש רוח נשמה. הוא לא מזכיר את הנושא של החיה היחידה. רבי נחמן לא מדבר בנושא הזה, יש נפש רוח נשמה, ומעל הנשמה יש סוף, לצורך העניין. אין, פעם אחת הוא מזכיר את הנושא שהוא הגיע ליחידה ליחידה, כן? אבל הרעיון הוא, והתינוק אמר שזוכר עליו כלום, כי הוא למעלה מן הכל, וזוכר אפילו משהו קודם מנפש רוח נשמה שהוא בחינת עין. זה בעצם מדובר על ההזדהות התודעתית של האדם. יש כאלה שאומרים אני הם מתכוונים לגוף, יש כאלה שכשהם אומרים אני הם מתכוונים לנפש רוח נשמה, שכל אחד יקרא לזה איך שהוא רוצה, אחד יקרא לזה מודע, תת מודע, אני העליון, אני התחתון, הנשמה, כל אחד שיקרא לזה איך שהוא רוצה, אבל כולם עדיין מזדהים עם הצמצומים. גם בן אדם שזוכר את המראה, שכשהוא אומר אני הוא מתכוון לנשמה שלו, הוא חווה את הנשמה שלו, זה גם כן שכל מאוד קטן. זה שכל מאוד קטן לחוות את הנשמה שלך, כי אתה עדיין מצומצם, אתה עדיין אחרי עולם האצילות ומטה. והתינוק שאמר אני זוכר ולא כלום, היינו כי הוא למעלה מן הכל, הוא מעל הנשמה, והוא זוכר אפילו משהו קודם מנפש רוח נשמה, שהוא מבחינת עין, הכוונה שהוא זוכר את האין סוף, עין פירושו בלתי מוגדר, עין פירושו השגת מה שיש מעל הכל, שלכן רבי נחמן אמר שבשעת הביטול שמתבטא לך האני, כאשר אתה מחובר למה שהיה לפני כל מה שהיה, אז התודעה שלך מתבטלת לגמרי. כי אתה בעצם חווה את עצמך דרך מה שהיה לפני כל מה שהיה, לפני הכל. ואמר להם, הנשר אמר לאותם זקנים, אמר להם, חזרו אל הספינות שלכם. עכשיו, אמר להם הזה, כפי שאמרתי, הכוונה אומר להם, כי כרגע התהליכים האלה מתרחשים, כל התהליכים האלה מתרחשים כרגע, ואמר להם, חזרו אל הספינות שלכם, שהם הגופים שלכם שנשברו, כל אחד לפי בחינתו, יש אחד שהספינה שלו זה הגוף הפיזי, ויש אחד שהספינה שלו זה התודעה שלו, כי גם הנשמה היא צמצום, גם הנשמה היא ספינה, גם הנשמה היא גוף, גם הנשמה היא גוף, היא צמצום, היא גוף, היא לבוש. שיחזרו ויבנו, אתה חזרו אליהם, ברך אותם. ולי, היינו הקבצן, העיוור, שהיה אז תינוק, שהוא מספר את כל זה, אמר הנשר הגדול, אתה בואי מי, ואז הנשר הגדול אמר לאותו קבצן, אמר לה, אבל אתה בואי איתי, שהם ילכו לביזנס שלהם, שיקבלו את העולם הבא שלהם, שילמדו תורה בישיבה, שילמדו תורה עם רבי שמעון, שילמדו תורה עם משה, מה שאתם רוצים שיעשו. אין לנו חלק איתם, אין להם חלק בעולם הרב בכלל. אתה, וגם ברובד החילוני, כן, אתה קח את הכסף שלך, מה שאתה רוצה, מה רוצה, כסף, קח כסף, מה רוצה, נשים, קח נשים, אוכל, קח אוכל, מה, פרסום, מה שאתה רוצה תיקח. תחזור אל האוצרות שלך, קח, אל תהיה אני, קח את האוצרות, קבל מה שאתה רוצה. אבל אין לך חלק בהנאה האמיתית, כי הנשר אמר לקבצן ואתה בוא איתי כי אתה כמותי. הם
טוב להם איפה שהם, שישרו איפה שהם, אבל אתה בוא איתי, כי אתה כמותי, כי אתה זקן מאוד, ועדיין אתה צעיר מאוד, ועדיין לא התחלת לחיות כלל, ואף על פי כן אתה זקן מאוד, וגם אני כך, כי אני זקן, ועדיין אני צעיר וכו'. וכפי שהסברתי את העניין, את מהות העניין, מהות העניין זה הבחינה שיש מעל הזמן, כי אם אתה מחובר למה שיש מעל הזמן, אז יש בזה, אז יש לך שתי ההפכים. מצד אחד, אם אתה מעל הזמן, אז אתה יותר זקן מאשר הזמן, אתה כאילו נמצא עוד בלפני הזמן, ושזה נקרא זקן, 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 כי מה היה לפני? כי אתה כאילו נמצא עוד לפני הזמן, אתה יותר זקן מאשר הזמן, אתה נצחי עוד מלפני הזמן, כי איך שאמרנו, גם הזמן הוא לא נצחי. למה כל הזמן כולו הוא לא נצחי? כי כזמן עצמו הוא לא מחוייך למציאות, גם הזמן עצמו הוא רק אפשרות. ומצד שלי, אם אתה נמצא לפני הזמן, אז אתה עדיין לא קיים. אתה עדיין לא קיים בכלל. אז אתה גם זקן מאוד, ואתה גם עדיין אין לך שום הוויה כלל. נמצא שיש לי הסכם אותו נשם גדול, שאני חי חיים ארוכים, ואתה, אני נותן לכם חיים ארוכים שלי מתנה דרשה, ונעשה שם שמחה וחדווה גדולה ועצועה מאוד מאוד. מה שרבי נחם בעצם מסביר, שהוא הקבצן, הזקן, נתן להם את, במתנה את החיים הארוכים שלו, שכפי שהסברנו, הפשט הוא שברגע שהייתה את החתונה של שני הילדים, ברגע שהשכלים התחברו אחד עם השני, זה עצמו ההתגלות, יש בזה כמה בחינות, ואחת מהבחינות של האחדות זה ההתגלות של הקבצן, הקבצן העיוור, שזה התגלות החיים הארוכים שהאדם, רבי נחמן אומר, חיים נצחיים יש רק להשם יתברך, ומי שנכלל בו, גם הוא חי חיים נצחיים כמותו. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, תדע לך, שחיים נצחיים, רק השם יתברך חי חיים נצחיים. אם אתה רוצה לחיות לנצח, למה רק השם יתברך חי חיים נצחיים? כי כל דבר אחר שקיים, אפילו לנצח, הוא עדיין רק אפשרי המציאות. כל דבר שהוא אפשרי המציאות, קיומו הוא לא נצחי. אז איך הוא יכול לחיות לנצח? רבי נחמן אומר, שאם האדם משיג את כל מה שיש בעד אנושי להשיג, אז שב שכלו שכל הנקנה, אז אתה מקבל את השכל הנקנה, את השכל שיש מעל הזמן, שהוא בא לך בפחות מרגע, ואז זה נקרא תבוא את השורים מראש המנה, ואז בעצם אתה חי חיים נצחיים עם המנה לשון קיום דבר. אז אתה בעצם חי חיים נצחיים כמו השם יתברך. ובזה בעצם סיימנו את המעשה ה-13, את היום, את הסיפור על היום הראשון של הקבצן העיוור, ובהמשך נמשיך את הסיפור על הקבצן החרש, ושל כולם המשך יום של חיים ארוכים וטובים באמת, שנובעים מכך שהאדם מחובר לבחינה שמעל הזמן, שבה הוא עדיין לא קיים כלל. תודה.